בסדר אחי, תשמע. רגע, צ'אט, תגידו את האמת, מי יותר טוב, אני או IGZ? ולא רגע, סליחה, אני מדייק את זה. האם IGZ יותר טוב ממני בהרבה או רק בקצת? תגידו את האמת, אני לא נעלב. בהרבה או רק בקצת? תגידו את האמת, בהרבה או רק בקצת? רושמים לי פה... אני אגיד לך מה, אני חושב שאם סייקניק טיפה מבין איך יורים לפחות נכון, וזה פשוט, זה עניין של לשחק יום שלם, אז הוא כבר יהיה ברמה שלך אם לא יהיה טיפה יותר. יום אחד וזה אני יותר טוב ממך IGZ? זה הכל אחי, יום אחד וזהו? אני גם לא שחקתי הרבה ואין לי פד לעכבר אחי. מה זה השטות האלה? למען האמת, לא לשקר סתם, רונן מיכאל יותר טוב, כאילו. לא, אמרתי שהוא טוב, אבל לא בהרבה. אבל הבעיה בסייקניק שהוא לא מבין את המכניקה של הירי עדיין, אחי, אבל הוא די כיורה סבבה סייקניק. סייקניק, תקשיב לי חיים שלי? כן. ליצנאפ? כן. תקל הראשון שיוצא, קופצים עליו, כנראה אנחנו נפסיד את הפייט, את הנייף ראונד, כי אתה לא יודע את המכניקה. לא, אני יודע, שמאל ימין, אחי, הוא הסביר לי את זה, רונן, אני יודע את זה, שמאל ימין, אחי, אפשר להריץ את זה. תהיה איתי. אוקיי, סבבה, אז בוא, אחורה, עכשיו. איי, פדיחה. נראה לי רונן חיה בנייפיי פשוט, אומר לך את האמת, נראה לי טוב וזה פשוט, זה קשה. יאללה, נו, לכו לסיכום פרטית, נו. אני מסמן לך איפה להיות. תתקשר אליי נראה לי, עוד תתקשר אליי, לא? אתה הולך לשם, סבבה? עוד תתקשר. לא, תהיה פה. זה הדורון מירן של הקהילה. עוד, תתקשר אליי בדיס, תתקשר אליי, זרק אחר. אם זה ככה אני פורש אחי. לא, רגע, אתה רוצה להתקשר אליי בשיחה פרטית עודד? לא ייתן מצב כזה. לא, צחקו לכיף אחי, למה? אבל זה הרבה יותר כיף, אחי. בוא, בשקט, צמנו עם העכבר, מה לעשות? איזה מחבר, אחי. היא פה בשקט? כן. אני חושב שהבנתי מה הם עושים מיכאל, אבל הכל טוב. איזה מה הם עושים, אחי? אין לנו מה שום אמרתי תוכנית. למיכאל, טוב סבבה, זה מיכאל, זאת זווית טובה, צריך איתה בחוכמה. היא פשוט מסוכנת. אחי, בוא לפרטי. כן, לך לפרטי, מיכאל. אחי, לא צריך פרטי, לא רוצה פרטי. לך איתו, מיכאל, תחץ עליו, אחי. איתי, on me. תיזהר פה. ראית אחד שם, סימנתי? היידי. אין, אי אפשר לשחק. יופי, לאט. אני לא שומע כלום. הם מזיינים את המוח, אחי, הם לא רואים כלום. היידי. לאט, זהר. לא, אתה בלי קובר בכלל. טעינו וורדמן, אמרתי לך. עודד, זה שלך, אחי. לא! מה זה שלי? טוב, שיחה פרטית, אחי, שיחה פרטית, עודד, אחי, אני חייב אותך. למה פרטי? צחקו לכיף, מה יש לכם? אבל כאילו זה לא, כסף. זה הרבה יותר כיף ככה, אחי, זה הרבה יותר כיף. אז תלכו מהשיחה הזאת, זאת שיחה שלי. אני לא יודע פה. אז אני נשאר פה גם, אחי. לא לקנות סייקניק. טוב. מיכאל, תקנה. זה בדיוק מה שעשיתי, סתום, אתה פאקינג. אבל למה לוקח לך שעה לבוא לסייט? איפה לעמוד? פה? פה, מתחת. מתחת זה רק מקום אחד, אני יודע בדיוק איפה הוא, בוא. נו, אתה רואה? כי אתה מטומטם, מסמרים לך ואתה לא מבין! אתה סיבלת, הייתי מבין גם בלי שהיית אומר מתחת. איזה כיף שאני מודד. אתה חייב להבין ששומעים אותך למרחקים, אחי. אוקיי, הוא פה. איי. יפה. באסה, אחי. וואלה, IGZ זה היה בסדר, אחי, זה היה בסדר. לא היה לי נשק פשוט, IGZ. לא שאלתי, אחי. הכל טוב. לא, תקנה. קיידי. זה צריכים את ה... טוב, בסדר. נראה לכם מה זה דורון מירן, יא בני זונות. אני מת. נשבע לך לא בוגד. באמת אנלוגיה נהדרת. אני לא בוגד. אחי, אם זה יקרה אני פורש, אם יצא מצב כזה. מה זה אם יקרה מצב כזה? אז סבבה, אז אני לא משדר ממחר, זהו, נגמר, לא יקרה מצב כזה. לא, נו, כפרה עליך סייקניק, אני מכיר את רונן. הבנתי, אז דבר, תגיד לי, אתה לא אומר לי, אחי, איך אני אדע? אתה לא אומר לי. אתה רץ, תלך לאט, לאן אתה הולך? סייקניק, למען השם. חשבתי שאתה רוצה שאני אלך למקום אחר, אחי, לא הבנתי. מיכאל, הם באים משם. אבל למה אתה רץ אליהם אבל? הם שם, 2. תיזהר, רונן שמה, יופי, הכל טוב, חרא של זה, קבל מה אני עושה עכשיו, תסתכל, יופי, אבא פגום, נהדר, תראה, זורק את זה פה, תקדם, בוא, עבדנו עליהם, אל תקדם. מה, איך זה קרה? חתיכת מתרומם בן זונה. סייקניק, סומך עליך סייקניק, אתה יכול. היי. רציני שעמדת פה? אני לא הבנתי מה קרה, אחי. חידי אני שתבוא. מנסה לראות עליו, אני רואה אותו, אבל זה לא פוגע בו. לא מבין למה אתה יורד שעה שם על קיר. סקרימיש וחמימו.
שאת מי חושב שאני הדורון מירן? אני רוצה שתרשמו לי. אני חושב. אני אומר, מיכאל, תהיה עם הנשק הזה כל הזמן. שאת יום איתי בלי סל בטח. יש לי מזל שאני לא עם נשק, איך הייתי רץ עליכם על הפנים. חיה? זה שקוף. תיזהר מסקרימיש, תיזהר מסקרימיש. למעלה, שמאלה, שמאלה. דן, תתקדם. יש! אחי, אני מסביר לך שעה איפה הם, חיה עד שאתה עודד, מבין, חיה, אחי. חיה. לא הבנתי, אני לא מכיר את המפה כמו שצריך. שמע רונן, אחי, אם אתה ממשיך ככה עם הביקורות, אחי, אין לי כוח, אחי, באמת. אחי, מה? תסביר. אחי, מיכאל, כזה מהר אתה מוותר? אחי, אני רציתי איתו 2 משחקים שלמים, אחי. אחי... לא, אחי, זה תוך שנייה אתה חוסר ככה מוותר? מודעות למפה ומה שקורה בה, כאילו. בוא. זה כבר נהיה פוסט שני, עמית? זה לא פוסט ראשון? תגיד לי, יש לך מום או משהו? לא, אחי, תסביר לי שוב, אני לא מצליח להבין, מה אתה רוצה שאני אעשה? אני רואה, אבל אני לא מצליח להבין מה זה אומר, אני אומר לך את האמת. אתה תוביל, אחי, אני לא יודע, אני לא מבין. אני לא יודע איפה לעמוד פה במיראז', זה מה שאני שונא, אני לא יודע איפה... הבנתי. זה סייקניק, אחי, הוא רץ אחורה והרג אותי, אני בהלם. צ'יפ, מפגר! טיפש! אחי, זה סייקניק. סקניק Oh my שלך. fucking god, אחי, what am I witnessing, אחי? סקניק פורץ אותך, תהיה מוכן. אני לא יודע מאיפה, אבל פורץ אותך. לא, אבל... שקט, אבל הוא רץ ואנחנו לא שומעים אותו בגלל זה. בעיה שלו? אתם רוצים? אתה מדבר עליו, אחי. לא, אני מדבר עם חבר שלי. תיזהר, סייקניק לאט לאט בשקט, רגוע את כל הסיבוב, יפה מאוד. יפה מאוד. תהיה מוכן. יש לך עוד איזה 10 שניות, אבל מיכאל, יש לו 20 שניות להטמין. סייקניק אתה חייב להתקדם 3, 2, 1, גו! שמעת. הוא לא שם, מיכאל, כן, לא, איזה אוטיסט אתה באמת. לא, שמאלה, אוטיסט! אומייגאד! You are so bad! You are so bad! אחי, זה השלי, אחי, נחצתי, תשמע. זה השלי, אחי. זה סליחה, זה אני לא שלי. מאמין סייקניק, אני... זה עליי, אחי. אתה צודק, אחי, זה שלי, סליחה. תראה, אני כיוונתי אותך נהדר. לא, היית אדיר, אחי, זה היה כמעט. אחי, הם מדברים, אני לא שמעתי מילה. סתום את הפה שלך, טעות מיכאל, זה שלי. היה אחד מביכים מה שהיה עכשיו. אחי, מיכאל, כמעט הרגתי אותך, אתה בנס כי נלחצתי. בסדר. מה שתגידו, מה שעושה לכם טוב. אלוהים, סייקניק, תבין רמזים. לא, אחי, אני לא יכול להריץ מהלכים כאלה ככה, אחי. לא נורא, לא הצליח להבין את זה, אחי. לך לצד השני. אוקיי. קיבלתי, הבנתי עכשיו. יפה מאוד. אני מחכה לך. מהר אבל. אוקיי, אני בא. חיה. הוא ממש לא. עודד לא הוא של החיים. אין לנו הרבה זמן. יאללה. אני הולך. גו, סייקניק. אני הולך. גו, סייקניק, גו. עבודה נהדרת, סייקניק. כנס. Don't you worry, child, אחי. אני בפנים. איך שיש... פה, מולי. יש! גאון, עודד, גאון, אתה גאון. עודד, אתה גאון. עודד, אתה הכי טוב בעולם, אחי. איזה ענק עודד, אחי. איזה טקטיקה, איזה אימון. איזה חיה אתה, וואו. לוקח אחריות, פרצתי אותם. עודד, שחקן, אחי. כמה... גם הבנתי מאיפה הוא בא, אבל כמעט את זה כבר דחפו. שוב, תגיד. מהר, קח. קיבלת את זה? בוא. קדימה. הוא הולך לפרוץ, תהיה מוכן? בוא מיד. סייקניק, אתה חייב להפסיק להרעיש חיים שלי. תן לי קובר בדלת. וסייקניק. קני את הסמוק? כן. יופי. בסדר, אורי, שקט. עכשיו אתה עוזר לעודד, יא בן זונה, אורי, שתוק. סייקניק מוכן? וכנס! לא, אל תכנס, אני לא רואה כלום. בוא, למטה, מתחתך. זה הג'ילי, הוא לא, זה שלך, הוא לא.
לך עודד שלך. נייס עודד! אחי, לא מצליח איזה לראות לו 1v2 בראש, אחי. מטורף אחי! עודד SVR עם ה-1v2 אחי! איזה טירוף! לא, זה לא יוצא לפועל בידיך, אחי, זה לא יוצא לפועל בידיך. יאללה, בוא. נראה לך? כמה? שתי... לא לכם ראונד אחד אם אני עם נשק אוטומטי. חכה אבל חכה סקי. גם אנלאקי שאתם לא באים אליי, אתם תמיד ל-IGZ. עוד מעט. אחי, אנחנו באים מאיפה שאנחנו רוצים לבוא, ואנחנו לא יודעים את מי נראה קודם. טוב, סייגניק דוד, איזי, טוב. take it easy brother, take it easy. אוקיי. wait, יש לך סמוק, ענית? כן. אם כן, זרוק. רגע. אבל בלי להסתכן. שיג'יל, זרקתי. חכה, אני עכשיו נכנס איתך, חכה לי. איפה אתה משחק ל-IGZ? איזה קצב. וואלה, כמה זמן לקח לו אלוהים, סייגניק שלך אחי. מכל הלב, יחלאולאו, איך אוהב. אחד צד ימין, סייגניק צד ימין, איפה שמטתי? יחלאולאו, יחלאולאו. יפה מאוד אחי. איזה קצב. הנה. מלא. סייגניק אתה חייב להפסיק זזתי, אתה צודק, זה אינסטינקט אחי, זה אינסטינקט, אתה צודק, אתה צודק. לרוץ תוך כדי אחי. צודק, זה אינסטינקט אחי. ויורה בי ולא מצליח להרוג. כי זה אינסטינקט אחי. כי אני עוד לא, אבל זה בדיוק מה שאורן אמר, שאני עדיין לא זוכר את המכניקה, ברגע שאני אזכור אחי זה כשזה שלי. אם אני מצליח אותך ב-IQ, שאני מצליח להגיע לבק בכלל, זה עליי. סתם שתדע שהתקדמת והיית אמור לנצח את זה כאילו. אני יודע. מיכאל בוודאות היית אמור. אוקיי, תקנה רק קבלר ותהיה מוכן, הולכים לעשות רעש של החיים. מה זה קבלר? מה זה קבלר? וסט. הבא. אוקיי, הם הולכים להגיע מפה, תוך 3, 2, 1, תהיה מוכן. תתמקם פה, מאחורי הקופסה. פה. לא מאמין איזה פוקס, אחד בצד שמאל גם. אש. נובר איזה וואנטאפ הוא אכל, נובר. אש. תודה רבה אחי. מערכת זה ים, תודה רבה נשמה. יפה מאוד אחי, עבודה טובה. יופי. טוב אני אעשה אקו. אחי. יש לך כסף אין לך, לא משנה. אוקיי, אותו בילדאפ, תהיה מוכן. אני יודע עכשיו מאיפה הם יגיעו. מאיפה, תגיד לי. אפשר שאני עם רייפל ומיכאל עם פיסטול? לא, כי אז זה לא פייר. אחי, הכל טוב, אנחנו מנצחים אותם, אחי, הכל טוב, רק תוביל, אתה לא מדבר בכלל, רונן. אין לי מה לדבר, אני אומר לך ואתה לא מבין. אני מעדיף להיות מרוכז בזה שלי. ואתה חייב להיות מאחורי קובר סייק. קיבלתי. אני כאן. הנה פה, עוד פה. אחד פה. אחד. רגע, שים אותי. פה. השני כאן, שיש שם, שתיים שם. עוד שתיים. אותו מקום. יש לנו בום, תירגע, יש לך בום, תירגע. שתיים שם. לא לזוז, סייקניק, לא לזוז. שם. פגעתי קצת. חיה. זה באסה, הורדתי ל-108 ביחד אחי, 109. דבר רונן, דבר, מעכשיו דבר. אין, אתה אחי, אתה אבוד, אני לא אדבר אחי. למה? לא רוצה אחי, אני מעדיף להיות פולי פוקוסט עליי. אז אתה רואה מה אתה קנה סמוק ואש. לא משנה, תתקדם. דבר, לאן הולכים? מה עושים? אני לא מבין אחי, דבר. אני גם... משחקים לפי הלב משחקים. סבבה, לפי הלב אין בעיה. תיזהר, יש מצב הם יבואו לך עכשיו מיד. והפעם אני רחוק ממך. כן, ראיתי. רגע, לא, יש פה אחד? בשני? אחד שם. זה רונן, אני רואה לפי פיסול. הכל טוב, אז יכול להיות שמיכאל בא במיד, תיזהר. אחד שם, בחוץ, הוא שם עודד, סימנתי לך, איי. מתחתיך. מה שתיהם אתה היו שם. עושה, הגרוע? אחי, אם אני עם רייפל אתם בוכים דמעות מרירות אחי. הוא לא מדבר. אבל אתה לא... עודד, אתה רואה שהוא לא מדבר, אתה רואה אחי. מה, איך הוא מצפה שאני אנצח את זה? גיבר, מה אתה רוצה ממני? מיכאל, אתה משחק כמו תחת, אני במקומו הייתי מרביץ לך כבר, אני לא יודע מה אתה רוצה ממני. תחת? אין לי זה כאן. אין לי. בוא. זה כאן. סייקניק, הפעם אתה נמצא כאן. אוקיי. without moving. כן, קיבלתי. תיזהר מהמיד. קיבלתי. אני מסתכל רק מתחת עודד, ככה. שקט, מפגר, טיפש, דביל. נראה לי מיד, או מיד או מעליי, יכול להיות גם... אוקיי, אמרתי עכשיו, איפה אני בטעות? מעליי. עודד, שתיים. מצוין, תתחבא, מצוין. אין סונה. פה. אוקיי, קיבלתי. כאן, סימנתי לך. קפצתי כדי, הסתכלתי במוות. פגעתי קצת. הוא הרג אותי, אתה יכול סייקניק, אני סומך עליך. פעם אחת, make me proud brother. די! לא, הוא חשב על זה, אחי. לא, בסה. כמה יש ביתרון אין עכשיו? לא, הרבה. לא, היה לי סיכוי. קח את זה. בסדר בחינם. כן, חבר'ה, אני יודע שאני זז, אני צריך להפסיק לזוז, זה הרגל.
מה הבאת לי? למה הבאת לי את זה? אז למה קניתי? לא יודע, אתה טוב עם זה. יש בית שהם יעשו אותו דבר. כן, כן. אני אותו דבר. טוב, אני הולך מפה. אתה על הסמוק הזה? לא יודע, נכון? לא. אז הבנת איפה הם. לא, מיד, זקניק. תיזהר, הם יודעים גם איפה אתה. אימא'לה, בק, טעות שלי, וואלה, פייר טעות שלי. אחי, עכשיו ניסיתי אבל נגיד לא לזוז, ואני צריך לעשות טאפים. במקום אחר. אני חכם, אחי. יאללה, שחק. אוקיי, listen up my brother. We can do this, don't worry. דורון מירן, אני אראה לכם מה זה דורון מירן. סייקניק, תלך לפה, סימנתי לך. פה סימנת לי? אבל אתה עושה מלא רעש, הם כבר יודעים איפה אתה צודק. חייב להפסיק עם הרעש הזה. צודק. מידל. לא למות. כאילו איפה מלמעלה. חיה? יש לך מושג איפה השני? לא. מאחוריך. חיה! וואו, אחי, זה היה יפה. עוד זה היה יפה ממש, אחי. אפשר לתת לזה בראש, תהיה עוד זה היה אחד בשקט. היפים, אחי, זה קליפ, אחי. שמע, זה קליפ נראה לי, אחי, זה מטורף. וואו, אחי, זה מטורף. אחי, זה לא פייר, אתם עומדים על 3 ראונדים עם אני עם אחי, רייפל. זה הפסיכי, עודד, זה הפסיכי. אחי, הוא היה בק. מה אתה רוצה? אי אפשר לראות בקרקפת, יבוא, אתה לא מכיר את המכניקה. סתום את הפה שלך, זה אחד הכלים הקשים, אחי. אני לא רואה לו את הראש. איזה כיף שאני מודד. תירגע. אותו הדבר, אתה הפעם שם. סימנתי לך, בדיוק לשם ללכת. תזוז! זו טסט! הם באים אחד מהתחילת הג'יז מת פה. מלס? פה, בדיוק פה. איפה השני? לא יודע, רק אחד ראיתי. אני בדיוק איפה שאמרת לי. לא מאמין, אחי, בא לי להרוג אותך, מיכאל, באמת. הוא לקח נשק, נכון? הוא היה עם נשק. אחי, זה לא פייר, אתם לא מראים אותי בראונדים בכלל עם אני עם AK. איזה בוט אתה שהרמת נשק. אחי, מיכאל, אני לא יכול לסבול לשחק איתך, באמת, אתה עושה דברים שמפריעים, אני בא לשים... אני מודד. אתה עם המובנט, החסר תועלת שלך, חסר היגיון, חסר הכל, אחי, אתה מפריע לי. מה אתה רוצה שאני אעשה? אתה בחרת לשחק איתי, נכון? שבא שלחות. לא, כאילו יש לי מלא אופציות. וואלה, רונן רימה סייקלינג, מבחינתי ניצחנו כל הכבוד, אחי, הוא בא לא מאמין. רימה. איפה הוא רימה? הוא הרג אותי עם AK. לזין שלי, למה שאני אשחק עם פיסטול? שתשמח שאתה מנצח לעיד, אחי. הוא במיד. תהיה מוכן, סייק. תהיה מוכן. אתה עושה עד עכשיו מצוין. אתה מצוין. מה טיפה מצוין? ימינה? אחי, עומד פה נקה, מה מצוין? אבל כפרה עליך, היית טיפה יורה חירור, אחי, במצב כזה. זה מה שאני לא יודע לעשות, את ההבדל בין הטאפים לחירור, זה אחי. היה ניסיתי שלנו, טאפים, אחי, ניסיתי טאפים, אני מנסה... הכל בסדר, סייגדיק, ניצחנו, הכל טוב, אחי. הכל טוב, ניצחנו. טוב, קדימה. הם מכרו. אני צריך לשחק עם פיסטול כמו נכה, אחי, והם נהנים מהמשחק. אתה תמיד נותן לרגשות להשתלט עליך, אחי, צ'יל. למה זה נותן לי תחרותי? למה שהבוט הזה ישמח? כאילו זה כוחות, אחי. הוא מנסה להיכנס על הראש ואתה- מילא היה איתי איזה רדקס, אחי, מישהו שמכיר את המשחק הזה, אין לי בעיה, זה שעשו לי נפל לפיסטול. אני לא הייתי כזה מזעזע. האמת שאתה די יצאת בוט כאילו, אני לא אשקר לך, נגיד אתה לא מבין את המשחק, יא בוט, אחי, שרואים קרקפת, קשה לתת לה הדשוט. אני יכול לתת לך 1000 קליפים של פרו-פליירס שבדיוק ככה זה מפספסים. תזוז, מיכאל, תזוז. סייקליק, תתחבא איפה שאמרתי לך בלי לזוז. אני לא מדבר על זה, אחי, מה שאני מדבר על זה ש... עוד, נראה לי סמוק משם, כן. בשנייה שרימית, כאילו, לא עמדת בחוקים של המשחק, יצאת בוט, אחי, אומר לך את האמת. אין מה לעשות, ככה זה החיים, תלמד, לפעמים מרמים. הכל טוב, אחי, הכל טוב, אני איתך, תעשה מה שאתה רוצה, אני לא אתלונן על זה, אני מבחינתי ניצחתי, לא כזה אכפת לי. ניצחתי, וואלה ניצחתי. מבחינתי ניצחת, מבחינת האמריקאים, הם הביסו את הנאצים בכלל, וזה הרוסים. למי אכפת, אחי? תמיד על הנאצים, תמיד. אתה יודע, גם כל מי שרואה את זה, אני לא מרגיש שיודע את זה שאתה בשחק מרים איתה. כבוד עכשיו. אני לא מרגיש את זה. אני אומר לך דוגרי. מקודם הרגשתי, עכשיו אני לא מרגיש. היי, חבל. התחלנו לנצח את זה. עוד פה. סימנתי לך. סליחה. וואי, הייתי מפגר. חיה. הביא לי הדשוט, אחי, ואז נשארתי בלי כלום. יפה מאוד סייקניק. מיכאל, נגיד, אפילו את ההבנה. אתה דוגשיט, תפרוץ ראשון. למה אני הפיתיון? אתה דוגשיט. אבל תשתמש במוח שלך. אתה גרוע כי אתה טיפש, לא כי אתה לא טוב, אחי.
חרוץ, אתה פיתיון, אחי, אתה בייט. טקניק, אתה משחק המשחק נהדר, הזה אחי. זה המחשה לחיים של רונן, אחי. ליטרלי. מאשים את כולם חוץ מאת עצמו. בסדר, בסדר. לא, כאן הוא כן יכול להאשים אותך, אתה די דוג שיט. אני לא דוג שיט, אחי. כנס כבר, כנס. חיה. נו. שמעתי צעדים משם באמת. אכל רימון? היי, הרג אותי. היי, היי. כי הייתי עם רימון ביד. בסדר, וואלה, אבל בסדר. משחק מצוין שלך. כל תודה, הכבוד תודה, לך. אחי, תודה. במקום לבוא, להרים, להגיד כל הכבוד. אין מה להרים, אתה השחקן הכי טיפש ששיחקתי איתו. סייקניק שהוא חדש, הוא לפחות שואל מה לעשות, מה אני אעשה, מה אני פה, מה אני שם. אני שאלתי אותך, אני שאלתי. אחי, גם כשמסבירים לך אתה עושה הפוך. אבל אני שאלתי מה סייקניק, לעשות. כמו כן. בראונד כן, אחד אני לא לפני שאלתי. הסוף. אוקיי. צ'ט, אני לא שאלתי? אחי, הוא סתם אומר דברים, אני לא, שאלתי. מיכאל לא שאלת, אחי. אני שמעתי שלא שאלת. לא, הוא ניסה לשאול, אבל גם כשאני מסביר לו, אני צריך להגיד לו מתחת, בזה, בשם, בפה. כי אני לא מכיר את המפה. מה אני אעשה? כל הכבוד לך, סייקניק, אחלה ניצחון. גאה בך, אחי. אתה רץ במקומות שיכולים לשמוע אותך, אני רוצה להגרף את עצמי שאני רואה את זה, אחי. הם ליטרלי מאחורי הקירות האלה, למה שתרוץ? בשקט, סייקניק, לא לרוץ. אולי הם לא שם אבל. יופי, תזרוק סמוק. סייקניק. רק אתה קנית סמוק, זרוק סמוק. נייס. אני איתך, תקדם טיפה. well play, well play. פה, קדם. ממש בכניסה של איפה שיצאתי. בול שם, על הדלת. הנה, ככה. מיכאל, ענק עודד. השני לא שם, זהו, לא יודע כזה איפה בוט הבן אדם הזה, זה לא להאמין. מה בוט? חשבתי שאתה שם, מה אתה רוצה? הבן שרמוטה. איך חשבת את זה, אחי? חשבתי שפרשתם ביחד. איי. וואו, כמה יש יש לך, לך? יש לך. לא. כמה יש לך? 6. כתוב לך, אחי. לא! איזה שיגעון. צ'ט, אשכרה, אני יותר MVP מרונן והוא עדיין מתלונן עלייך. אני משחק עם פיסטול, יא אוטיסט הרס עליהם עם פי 90! יא סקיל מייסטר! עדיין, אני MVP. עוד הפוך, MVP, הפעם, כן. הפוך. כן. אתה כבר לא משחק עם פיסטול, למה אתה אומר סתם? אם היית משחק עם פיסטול זה כבר היה נגמר. לאט סייקניק, לאט. מזמן זה היה נגמר אם היית משחק עם פיסטול, יא בוט. סייקניק, לאן אתה מסתכל, אחי? למה אתה מסתכל על הרצפה? לא, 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 לא. תהיה מוכן? אתה חושב שזה פורטנייט? אתה עושה לי שולדר? תודה, אחי. הייתי זה, למה אתה בא אליכם ואתה אבל? נהדרת, נהדרת, סייקניק, ניצחון מטורף שלנו, גאה בך פיצוצים, כל הכבוד לך. כל הכבוד מיכאל, זיינו אותם, זה היה ממש מתוק, עודד לא ילך לישון שמח היום. אני גם לא... וואלה, אין לך מושג כמה אני הולך לישון שמח, ניצחתי.